לכל המנהלים שאתם עברתם עכשיו חצי שנה, ומי יודע עד כמה זמן אתם צריכים ללמד בתנאים המורכבים האלה, ואפילו קצת לקחת סיכון על עצמכם. אנחנו רוצים להגיד לכם שאנחנו אנחנו רוצים להודות לכם, אנחנו מודים לכם, ואנחנו מעריכים את כל המאמץ המיוחד שאתם עושים. אנחנו רוצים גם לברך אתכם שתצליחו לעשות את העבודה עם כל הלב ועם כל הנשמה, ויתקיים בכם כל מי שיש בו יראת שמיים דבריו נשמעים, גם בתנאים האלה, גם בתנאים האלה שתזכו שהדברים שלכם יצאו ממקום של דבקות בהשם, של יראת שמיים, של אהבת השם, וממילא הדברים יהיו נשמעים. אגב, שנבין מאיפה המקור של דברי חז"ל, זה בית המקדש. בית המקדש נקרא בשם השם יראה, השם יראה, כך אומר אברהם אבינו בעקדה. ובית המקדש זה המקום שדבריו נשמעים בסוף העולם ועד סופו, לא רק תקיעת השופר, לא רק החצוצרות, לא רק השם המפורש של הכהן הגדול, עוד הרבה דברים, לא רק המוזיקה של בית המקדש, הקטורת, העניין שלו, שדבריו נשמעים מסוף עליו ועד סופו, מתוך המקום של השם יראה, השם יראה. אז הכישרון הזה, התכונה הזאת קיימת בכל אחד מאיתנו. כל אחד שהוא בלבבי מקדש אבנה, כל אחד שבלבוי שכינה בתוכו, שכנתי בתוכם, הוא זוכה בדבריו נשמעים. אני אברך אתכם שיהיה לכם הכוח הזה. כל מי שיש בו יראת שמיים, דבריו נשמעים, אמן ואמן. תודה רבה.